שלום, אני תסים יסיר, תלמידה בבית ספר בוחרת. אנחנו יוצרים שינוי. להרגיש, לדמיין, לעשות, לשתף. מאחלת לכם צפייה נעימה. אני תסים יאסין, יושבת ראש מועצת התלמידים הירוקה. שמעתי על הפרויקט עושים שינוי מאבא שלי. אהבתי את התוכן ואמרתי לעצמי לעשות אתגר כדי לשנות כל המערכת הבלתי פורמלי בבית ספר שלנו, והצלחתי. الواعي الذي حضنني طفلة ورافقني خطوة بخطوة موجها وداعما. אני פייסל עוואד, מנהל בית ספר יסודי אל-בוכרי בטמרה. זה בית ספר מוביל בתחום איכות הסביבה. אנחנו בית ספר ירוק. השנה עבדנו במסגרת פרויקט המעשים הטובים בבית ספר יסודי אל-בוכרי בטמרה, בשיתוף עם המתנ"ס וביוזמה מהמועצה הירוקה בראשות תסנים יאסין, שלקחה היוזמה למען שיפור איכות הסביבה וחזון בית הספר. שלום לכם, אני קרובה ברומי, מורה לחינוך גופני וספורט בבית ספר אל-בוכרי, גם רכזת חינוך חברתי כבר 13 שנה. אני תסנים היא אחת הבנות המובילות בבית הספר. היא כבר מכיתה א', עכשיו היא בכיתה ה' בבית הספר, וכשהיא הייתה קטנה היא מובילה בכל דבר, היא מובילה ונותנת מכל הלב. כמו שאתם רואים מאחוריי, אלו הציורים שנעשו ביום המעשים הטובים שהיה, והציורים האלו הם מתסנים, וחוץ מהציורים היא מובילה גם ביוזמה חינוכית בבית ספר דרך הדיאטרון, וגם תסנים מובילה בספורט וגם מובילה במנהיגות. תסנים תמיד הייתה נותנת ועושה מעשים טובים, לא רק בבית הספר, גם במסביב לבית הספר, במתנ"ס, גם בכל מקומות. אני מקווה שהיא תיתן עוד, ואני מאמינה שהיא תיתן עוד מנהיג טוב, והיא מנהיגה טובה, ואני מאחלת לה המון המון הצלחה. תודה לך. ראש המועצה הירוקה תסנים יאסין עם שאר חברי המועצה, ועד הורים, צוות מורים, הגשימו את המטרה דרך פעילויות כמו תהלוכות, הוצאת עלון בית ספרי, טיפוח חזות בית ספרית איכותית וידידותית לסביבה.
אני יושב ראש ועד ההורים בבית ספר אל-בוכרי זין. אני רוצה לספר לכם היום על בת שלי תסנים. תסנים היא ילדה מאוד חכמה וחרוצה מגיל הילדות, עם מחשבה פתוחה, אוהבת לעזור לאנשים, אוהבת לתרום. היא הצליחה הרבה בבית ספר שלה. תסנים היא משתתפת בכל הפעילות של בני הנוער במתנ"ס, יחד עם המדריכים הצעירים ומועצת הנוער הרשותית. פעם אני סיפרתי לה על הפרויקט של עושים שינוי. היא אהבה את הפרויקט ואמרה לי, אבא, אני יושבת ראש מועצת התלמידים בבית ספר, אני רוצה לשכפל את הפרויקט הזה לבית ספר שלנו, כי אני רוצה לעשות שינוי יחד עם צוות המורים, צוות התלמידים והנהלת בית הספר. תודתנו לפרויקט המעשים הטובים בראשותו של שהב יאסין, לוועד הורים, לרשות המקומית בטמרה ולמתנ"ס טמרה ששיתפו פעולה במסגרת הפרויקט. תודה. אני מקווה להצלחה, שהיא עוד שנה היא תעבור מבית ספר יסודי לבית ספר חטיבת ביניים, אחר כך לתיכון, אחר כך לאוניברסיטה. אני רוצה שהיא תעשה שינוי לא רק בבית ספר, אלא תעשה שינוי בכל היישוב בטמרה, שאנחנו צריכים ילדים ובני נוער שיעשו שינוי בטמרה. תודה רבה לכם. בסוף מאוד מאוד מברכת את עמותת רוח טובה שאפשרה לנו להשתתף בתוכנית. אנחנו ממשיכים בשנה הבאה. תודה לכם מכל הלב.